מה אני רוצה? אני רוצה שיהיה לי טוב. עכשיו בוא נעשה שלום ביניהם, בוא נראה איך, מה עושים. הבנו את הנושא. מה, את הבנת? מה לקחת לעצמך מה שדיברנו? שום דבר לא הבנת. מבחינתך זו שיחה גשמית מדי. מה? טוב, עכשיו בוא נסביר. יש פה בעולם אין סוף דברים גשמיים. אין סוף מקום, אין סוף זמן, זאת אומרת אין סוף דברים גשמיים. עכשיו, אפשר להגיד שהדברים האלה הם כראש אחד גדול בבזבוז זמן ומקום, נכון? כי כל מה שיש בכל מקום ובכל זמן זה בזבוז זמן ומקום, זה לא מביא לאף אחד שום תועלת תכלס. אבל מצד שני אפשר להגיד שזה אין סוף אופציות שהם דרכם אתה יכול להבין טוב יותר את האחד. אז עכשיו, השאלה היא איך אתה ניגש לעולם. אם אתה ניגש לעולם כאל משהו, כאל בית קברות, מי עושה בית קברות פה? עכשיו, שזה לא בכך חשיבה רעה. אוקיי? עכשיו, מה זאת אומרת בית קברות? זאת אומרת, מה מעניין פה בכלל? זה ככה, זה ככה, זה מה זה משנה? בכל מקרה עומד למות, זה לא משנה. זה קו חשיבה אחד. אבל יש קו חשיבה אחר, אומר, לא, בוא נראה מה אני יכול ללמוד מפה. איפה הבעיה שלה נמצאת בי? איפה הבוס שלה? היא עכשיו רוצה לעבור מחלקה? תשאלי את עצמך, איפה אני רוצה לעשות שינוי בחיים שלי? היא רוצה לעבור מפה לשם? איפה אני רוצה לעבור מפה לשם? בחיים שלי, איפה אני רוצה לשנות מפה לפה? עכשיו, יש לה בוס של המחלקה הזאת, הבוס של המחלקה הזאת. שני אינטרסים. זאת אומרת, איפה בתוכי יש אינטרס שאני אהיה במצב החדש שאני רוצה, ויש אינטרס שאני במצב הישן. עכשיו בוא נבדוק, מה אמרנו לה? לבדוק את האינטרסים. מה האינטרס של הכוח אחד, מה האינטרס של הכוח השני? זה אותו דבר, זה אותו דבר בדיוק. את הבנת? מה הבנת? זה בחיים יש לא תמיד, אבל לפעמים יש שני צדדים שאתה יכול ללכת פה לכאן או לכאן. אם אתה רוצה לשנות. כן. אם אתה רוצה לשנות, אז צריך לבדוק עוד צד. נכון, אבל מה שאני מנסה לומר, שכשאני מדבר איתה על משהו, או כשאת שומעת מישהו שמדבר עם מישהו על משהו, את שומעת עכשיו מישהו את השכן, מדבר עם מישהו אחר על מי ינקה את החדר מדרגות, בסדר? את שומעת את המרבים. עכשיו את צריכה להקשיב איך מה שהם אומרים קשור אליי. מה החדר מדרגות שבתוכי, איפה בתוכי יש את ההוא שרוצה של מלכלך, איפה יש את ההוא שרוצה שיהיה נקי, איפה יש את ההוא שיש לו את האינטרס שיביאו את ההוא, איפה יש את... זה בדיוק אותו דבר אצלך. אם תדעי איך לעשות שלום בתוכך, תדעי לעשות שלום בתוכם. תדעי לעשות שלום בהם, תדעי לעשות שלום. אז אותו דבר. אתה מבין? החדר הוא פשוט להיות מודע לאינטרסים של כל צד. רגע, על מה אנחנו מדברים? אני אומר, קודם כל בעיקרון, קודם כל לא, קודם כל תראה את השיקוף. לא, הרעיון הוא זה לזכור תמיד את הסיבה, את המסובב. לא להסתכל. כאילו לא להגיד אני רוצה לעבור לשם, אלא להסתכל מה הסיבות שאני פה, ומה הסיבות שאני יכולה להיות שם, ואיך אני גורמת לכך שיהיה יותר, שהארגון יותר ירצה שאני אהיה שם מאשר אני אהיה פה. ולא להדחיק שלא, מה פתאום, מי ברברו, אני רק אגיד לי, ישר תגיד לי בואי תעבור לשם, לא להדחיק להגיד נכון, זה גם חוצפה, זה גם יפגע לה, וגם יש לה אינטרסים הפוכים, את כל הקלפים לפתוח, את כל הסיבות. כי אם אתה לא מודע לזה, אז אחר כך יגלו, אחר כך בזמן אמת אתה יגיד, יגלו לך את זה, ואתה תגיד רגע, למה היא מתעברת על הגרה? אתה צריך מראש לדעת את כל השיקולים, למה היא תרצה שלא תעברי לשם, למה היא תרצה שנשארי פה, למה היא תעדיף אפילו שיפטרו אותך רק שלא תעברי לשם. גם כזה שכל יש. ולמה בכלל היא, גם, אתה יודע דרך אגב שיכול להיות שגם הבוסית שם לא תרצה שיקבלו אותך, כי יכול להיות שאת יותר טובה ממנה. גם זה יכול להיות. תתפלי, גם זה יש. גם זה יש. יכול להיות שהיא תגיד, רגע, אם היא נמצאת פה חודש והיא כבר רוצה על זה, אולי תרצה להחליף אותי בעוד חודשיים. גם יכול להיות. גם יכול להיות. זה עוד מלדה. זה גם אמרים בראש. אני אחר כך בהפסקה אספר לכם סיפור בעניין. שמעתם בהפסקה, נספר סיפור בעניין, סיפור שלי.